בבית הדפוס הזה באשקלון, מאיר נמצא כבר שנתיים. הארנונה שהוא משלם לא זולה, כ-6,300 שקלים בחודשיים. לאחרונה הוא חטף מכה קשה מהעירייה, שעולה לו עוד כסף. העלו לי את המטראז' של המקום מ-300 ל-400 ומשהו מטר, 495 מטר, והם טוענים שיש פה איזושהי גלריה שאני צריך לשלם עליה, שבעצם הגלריה הזאת היא קיימת מקדמה דנה, היא קיימת פה תקופה די ארוכה, ואף פעם לא חייבו בארנונה. עוד כ-900 שקלים על אותו השטח בדיוק שמאיר עבד בו עד היום, כ-112 מטרים שנוספו להם, בגלל החישוב המחודש של הגלריה שנאטמה. אני לא משתמש בה, אז הם דרשו ממני לאטום, מתנתי. כל זה ג'נקיאדה, משהו שלא בשימוש. זה יושב פה כבר עשרות בשנים. משמעותי מאוד, זה כבד מאוד במחזור העסקי שלי, לשלם עוד 2,000 שקלים. שאני חושב שהם לא חוקים. זה לא רק שהמטרים קופצים ומתווספים להם פתאום, גם בכל עירייה שיטת החישוב היא שונה. יש עירייה שמחליטה לחשב ברוטו גם את עובי הקירות. יש עירייה שמחשבת נטו, מורידה קירות פנים. ישנן עיריות שמחייבות ארנונה על מרפסת מקורה וכאלה שלא, ויש עיריות שסתם מבקשות להעלות את התעריפים. עסקים קטנים שדרישה של 300-400 אלף שקל יכולה למוטט אותם. הרבה בעלי עסקים אמרו לנו, אנחנו לא מוכנים להיחשף. אנחנו מפחדים שהעירייה פשוט תתנקם בנו. יש בעלי עסקים שנחשפו והגיעו לתקשורת, וכתוצאה מזה כל יום מקבלים תנסות אחרים. גם דני הוא מבין בעלי העסקים הבודדים שהסכימו להתראיין. נאבק במשך שנים בעיריית רמת גן. דני טוען שהוא צריך לשלם על שטח בגודל של כ-470 מטר רבוע, והסתמך על בדיקת מודד מוסמך מטעמו. ואילו עיריית רמת גן דורשת שישלם על שטח גדול בהרבה, של 625 מטרים. יקר לי בסביבות 4,000 שקל לחודש. זה משהו שאתה יכול לעמוד בו? אולי 4,000 האלה היה הרבה היחידי שהייתי מוציא מהעסק. אני בעצם עובד בשביל העירייה כנראה. בבדיקה שנעשתה על ידי המודד החיצוני והגיע לידינו, רואים שמספר המטרים זהה לבדיקה של דני, כ-470 מטרים, ואף נכתב עליה בכתב יד, יש לתקן לפי המדידה. אחרי שהוא סיים את המדידות, ביקשתי לקבל תוצאות, אז הוא אמר, בגדול אני אגיד לך, אני אותו דבר, מתאים בדיוק. אמרתי, ואני רוצה לקבל אבל את המדידות, אז הוא אומר, אני לא יכול לתת לך. פניתי לעירייה, סרבו לתת לי את המדידות. אבל בשנה שעברה שוב קיבל דרישת תשלום, וכמו שאתם מתארים לעצמכם, היא נותרה מוגדלת על סך 625 מטרים. אני בן 78 היום, כן? העסק הזה לא מפרנס אותי. אני אוכל את חסכונותיי מכל החיים. אין לי תאורת רחוב, אין לי בית ספר, אין לי שום שירותים העירייה. ההתנהגות היא חוצפנית ואגרסיבית. בעל העסק שגם כך נלחם מדי יום בבירוקרטיה, נמצא לו פעם בודד מול המערכת שגובה ממנו כספים. אולי הגיע הזמן לעשות סדר וללכת לקראת העסקים הקטנים שמפרנסים כל כך הרבה משפחות. וזוהי התגובה של עיריית רמת גן. העירייה מנועה מלהתייחס לנושא שממתין להחלטה שיפוטית. בדיקת גודל הנכס לחיוב תלויה ועומדת בפני ועדת ערר. לכשתתקבל החלטת הוועדה, תפעל העירייה בהתאם. בעיריית אשקלון אמרו לנו שהם פועלים בקביעת שטח הנכס בהתאם להוראות ושיטת המדידה הקבועה בצו הארנונה העירוני. בהתאם לכך, שטח גלריה בר חיוב בתשלום ארנונה כדין כל שטח בנוי אחר. בעבר העירייה פנתה למשרד הפנים כדי לבטל חיוב בגין גלריות מסוג זה. בקשתה נדחתה. בכל שנוגע למתן פטור נכס לא ראוי לשימוש, תקופת הפטור הוגבלה ל-3 שנים.